לא מוזמן לעלות למעלה. ממנוע נשמח מול השבב, עד דרגה. מה אכפת לי גם שאני יכול לזרוק את זה מספיק. הוא לא עולה למעלה. يلا يا شباب نعمل ملح تحت الله في الحمام يلا شباب شدوا لنا حالكم ايديكم ورا שתיים, 28, הם כבר עומדים ככה, איך שהם כרגע, ואז הם נכנסים לתאים, בשתיים וחצי. בסדר, אם זה יקרה, אני אכנס